חג השבועות מסמל את השילוב של החירות הפיזית, לה זכו בני ישראל ביציאת מצרים, עם החירות הרוחנית, אליה הגיעו עם קבלת התורה בהר סיני. חג השבועות הוא אחד משלושת הרגלים בהם היו עולים בני ישראל אל בית המקדש. עוד מהימים שלפני קום המדינה חגגו את חג השבועות ממש כאן, בבניין המוסדות הלאומיים בירושלים. חצר המוסדות הלאומיים שקקה מקהל רב בלבוש חג, שבא לחגוג את החג בטקס הבאת הביקורים. גברים, נשים וטף הביאו את מיטב תוצרת ארצנו, ארץ זבת חלב ודבש. מהמקום ההיסטורי הזה אני מבקש לאחל לכם ולכל בית ישראל חג שבועות שמח.